מהבנים רואים את ההבדל בחינוך. הרבה בעלי תשובה חזרו, למה? קראו את החינוך הילדים. בין הבן הזה לבין ההוא. ילד שהוא טוב, בדורים שלו רץ, לא כמו פורח מהבן שלו. הבן באים לאבא, רואים את הבנים. ראו בן, את ההבדל בבנים. שמעון, שמע השם, לוי הפעם לוי אישי, לידי השלישי, מה פירוש? כשיש בן אחד, האם הולכת לבד לשוק. בן שני, יש לה שתי ידיים. בסדר. בן שלישי, אין לה מקום. צריך את הבעל. לוי, בן שלישי, הפעם ילווה אישי אלה, ילווה. אגב, לכן לוי גרם שלום בית בין לאה ליעקב, גם בקניות יחד, הולכים יחד. לכן לוי היה במקדש גם כן. לוי, למה הוא עושה שלום בית בין השכינה? כי הוא, לוי הזה, היה הפעם ילווה אישי אליי. בא יהודה לעולם. מלכות! מה אמרה? הפעם עודה את השם. אני מודה לבורא העולם שנתן לי את הבנים האלה. אומרת הגמרא, מיום שנברא העולם לא היה אדם שאמר תודה לקדוש ברוך הוא עד שבאה עליה ואמרה, הפעם עודה את השם. זאת אומרת, לאה הראשונה שאמרה תודה לבורא העולם. זה גמרא מסכת ברכות. רבותיי, לא אמרו תודה? אברהם לא אמר תודה? יצחק לא אמר תודה? אדם הראשון אמר תודה? מזמור שיר למשבת, טוב להודות לשם. אמר אדם הראשון. מה זה נקרא לאה אמרה הראשונה תודה לקדוש ברוך הוא? מה נקרא תודה? מה פירוש תודה למשהו? מישהו מביא לי מתנה יפה, דבר טוב, תודה לך. תודה על מה שהבאת לי, נכון? דבר טוב, אני מודה לך, זה תודה. להגיד תודה על מה שלא הבאת לי, אין כזה מקום בעולם. אמרה לאמנו, רחל אחותי יפת תואר, יפת מראה, ואני לא כזאת. לא כזאת. הפנים שלי, הצורה שלי, לא כמו רחל. הרגשתי, כל הזמן אנחנו אומרים, קצת מוזנחת. אני אחרונה בכל דבר. ענייני הרכות. ברור העולם, לא הייתי יפה. יופי זה חן מהקדוש ברוך הוא, לא הבאת לי את זה. כלום. יעקב רואה את רחל, לא אותי. רגע, היית אני. מה זה גרם לי? שאין לי אף אחד בעולם, ואז פניתי אליך בתפילה. ואתה אותי, שמעת אותי. תודה על מה שלא הבאת לי. כי אם אתה מביא לי, כמו כולם, יופי וצורה, הייתי נשארת בעולם הזה. לא היה לי אפשרות אליך לפנות. כשהחסרת לי את הצרכים הגשמיים שלי, פניתי אליך. הראשונה שאמרה תודה על מה שלא הבאת לי. חשבתי שהחסרת לי משהו. חשבתי, אבל זה קירב אותי אליך. פניתי אליך, התברך. פניתי אליך, התברך. יש כאן יסוד עצום. יהודה זה מלכות. גם מה שנראה לך קו יכול כחיסרון. בעולם לא נותן לך. אתה רוצה, לא נותן לך. תדע לך, זה לטובתך. הראשונה שאמרה פעם, עודה את השם, על מה אני מודה לו? על מה שלא הביא לי קו יכול. ואז אני בניתי רבי דברך. שבוע, סוף שבוע שעבר פרסם מישהו. הוא אומר, אברך גר בירושלים. נולד לו בן, בן ראשון, נו, בן זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. בית חולים, אישה ילדה, ברוך השם, כולם יוצאות, זה מלאות, זה בנים, זה בנות, הודו להשם כתוב. אבל הבן הזה, השם ירחם. עשו בדיקות, שם מישהו נציד, ילד פגוע מוח, פגיעה מוחית. את כל החיים, אשתו בכתה, הוא בכה. זה מתנה. השם ישמור ויציל. זה פיגוע כל החיים שלו. בא לבית, בא מירושלים לרב חיים קניבסקי. כותב את זה שבוע שעבר. הוא אומר, כבוד הרב, פרץ, קיבלתי עם בורא עולם. בן, אבל, השם מרחם. כל החיים שלי, אני צריך
להיות, ותלוי בי כל הזמן. פגוע. אמר לו הרב, תדע לך דבר אחד. הוא הקמיע שלך. אמר לו, מה? מה זה קמיע? קמיע זה אחד שמציל אותי, מוציא אותי מהבעיות. אמר לו, הוא יהיה קמיע שלך. אמר לו, לא הבנתי. לא הבנתי את דברי הרב, אבל ככה גדול הדור אמר. הוא אומר, עברו כמה שנים, ילד גודל, והוא כל בוקר לוקח אותו 6:20, יורד למטה, מגיעה הסעה, כמו שיש פה בבני ברק. עלה, לטיפולים ילדים, יש שיח סוד בירושלים. מוסד ילדים מיוחדים. 6:20, קבוע, יורד למטה, באה המכונית, והוא הולך להתפלל. הוא אומר, שלישי שעבר, כותב, 6:15, הנהג לא הגיע, 6:30 לא הגיע הנהג. לא הגיע נהג. 27, מה יעשה? אין ברירה, יש לו רכב, התניע אותו, קח את הבן שלו בעצמו, לסיח סוד לירושלים, למוסד שהוא נמצא בו. 7:15, הגיע למקום, שומע בחדשות, בכל העולם, כל ירושלים נהפכה, מה קרה? נכנסו, השם ירחם, מפגעים לבית כנסת, ושמה האסון שקרה. והוא אומר, אני שנים מתפלל במניין הזה. באתי לראות, מקום שאני שם יושב, שם היה פיגוע, בגרזני, מה שעשו. הוא אומר, מי הציל, נזכרתי דברי הרב, שהוא אמר, אמר הרב, תדע לך, זה הקמיע שלך. זה שאני צריך לקחת אותו, באותו יום, זה הציל אותי. אז הבנתי קצת, טיפה, טיפה, קצת התרומם, בורא העולם, תודה לך על מה שהבאת לי. כי אם זה לא היה, איפה הייתי נמצא לפעמים? להודות לשם. טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. תהיה למעלה, תהיה עליון, תהיה כל אחרת, תדע. אין לנו מושג כמה חסדי השם בכל דבר. כל פינה שיש, תודה לו. על מה שיש לך ומה שאין לך זה לא לך, זה הוא יודע. הוא יוצר ובורא חושך. אנחנו אומרים שמע ישראל תמיד, שחרית בערבית, מה עושים? עושים את העיניים, לא מה זה לעשות עיניים, לא מספיק לרמוז, עושים גם את היד על העיניים, כן, שמע ישראל. למה עושים ככה? אחד הסיבות, למה? אחד הסיבות. עיניים עצומות זה חושך, כף יד על העיניים, חושך כפול ומכופל. גם בחושך אתה אומר שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. לא כשפוקח עיניים שמע ישראל השם אחד, אתה בחושך ואתה לבד, אתה לא רואה כלום, אתה לא רואה שום דבר, פה אתה אומר את השמע ישראל. יהודי מכריז ואומר, אין חושך, יש בעל הבית מכבה את האורות. סיפר אברך, אשתו מורה, מקרה טיפה שונה, אשתו מורה, המורה זה עבודה לא פשוטה, מוקדם בבוקר והולכת ובא. אומר יום אחד, יש להם חתונה בירושלים. והיא מלמדת בצהריים, אמרה לבעלה, אתה חוזר בצהריים, אתה נמצא כאן, קח את הבת הקטנה שלנו, בת 8-9, קח אותם לרחוב, לא משנה, בני ברק, יש לך עוד נעליים. לא אזכיר פה את החנות, לא נוגע, כדי לזוז נעליים. למה? את החתונה, שתבוא איתנו, שיהיה לה נעליים. יש לה נעליים מאוד גרועות, גרועות קצת. אברך הולך בצהריים, הבת שלו הקטנה בבית ספר, מזיכרון מאיר לוקח אותה, הולך לחנות של הנעליים, והילדים שם קונים, אמר לו המוכרת, תבחר מה שאתה רוצה. אז הוא בחר נעל יפה, מסודרת, מתאימה, ארזה לו את זה, בלון מתן על הילדה, שבעים באים אל הבית. חזרה אמא מהעבודה שלה כמורה, נו, הכל מסודר, גם נעליים יש. 4:30, מארגן את הבת שלה, רואה את הנעליים שהוא קנה בעלה, היא רואה מוזר, במקום מספר 37, 39. גדולות עליה. מה זה לא ראית? מה אתה קונה? אמר לה, לא יודע, המוכרת שם הייתה בדבר הזה. לא שמה לב, מה לא שמה לב? איך אני אסע לירושלים? אין לי נעליים אחרות. ירים הטלפון לעוזר למוכרת, איזה צעקות עליה. מה אתה דבר לאדם שבא לפה, צריך למדוד,
תראי, שתניחי לי, מה צועקת עליי? אני, שיחליף, אין לי זמן להחליף עכשיו, פרצה עליה. צועקת על ירושלים, מה אתה רוצה ממני? תבוא להחליף, לא רוצה להחליף, אין לי זמן, אבל אני אראה לך מה זה. טלפון, שמה עושים עכשיו? נעליים גדולות, שתי מידות, קרה. אז מה עושים? נעליים שלה הקטנות, קרועות. עשתה כל מיני תוכנית, שים שם אולי בפנים איזה ספידה כפולה, כן? שמה לה את זה ככה וקשרה לה את זה, אז תרקידי שם, תלכי לאט לאט, בקיצור, נו, נתבש על הרגל שלה, נעליים שתי מידות כפולות ממנה. והיא נורא מבטחת. למה? היא יוצאת עם בעלה לרחוב עזרא, תחנה לירושלים. ומי שמכיר את פה את העבירה של הנהגים באזורים האלה, חוץ מהאוטובוס שנוסע לירושלים, יש לנו נהגים פרטיים, במיניבוס, מוניות, הם נוסעים מהר, עוקפים את הכל כדי לאסוף נוסעים. הבת עמדה על המדרכה, כן? והנה הגיעה המונית עקפה את המכונית, ומרוב מאוד עלתה על המדרכה, קצת בשפה, עלתה על הנעל של הבת שלה בדיוק. עלתה עליה. צעקות, יעצרו, שמה היא הבת שלה, רגל שלה, רגל שלה. עלתה לה על הנעל. הוציא אותה למקום, מסתכלת, הילדה לא ברוכה, מה יש? שלבת הנעל, נס גדול. על מה הוא עלה הגלגל? בדיוק על המספר הגבוה, המיותר, שיש לה. לא פגע לה באצבעות גם כן אפילו. כולם מסתכלים, מה קודם כל, נעל גדולה. אבל נס, זה הציל אותה. בעל, בוא תראה מה לבעלה, בוא תראה. הנעליים הגדולות הצילו אותה. עשו לירושלים, חזרו בחזרה על הבוקר, החליטה שהיא נותנת מתנה לעוזרת בחנות שנתנה לה בטעות נעליים גדולות. שאל הפרחים, ככה משלוח יפה, כי אלף עוד שבת קודש. בלי שם, 10:15 עם הטלפון, שלום, קיבלתם את המשלוח פרחים? כן, קיבלנו, ממי זה? אני מתמוע שהייתי דרך בטלפון על הבעלי, נו מה עם הנעל? אני מודה לך מאוד מאוד, אני מודה לך שהבאתי נעל כפולה, גדולה. אני לא מבינה, אתמול אבנים, עכשיו פרחים. מה קרה? סיפרה לה את הסיפור הזה, סיפרה לה. תראי, היא ניצלה. בזכות הנטעות הגדולה הזאת היא ניצלה. אתמול, למה? חתונה בירושלים, נער גדולה, ולא רואים, לא מסתכלים. בורא עולם מכין לך את הישועה שלך. רק מה, עליך להודות, לא אחרי שאתה רואה שניצלת, עוד בהתחלה תודה לבורא שהביא לך את זה. זה אמרה לי, אני מודה לך הבורא על מה שאתה לא הבאת לי. זה הראשונה להודות לבורא עולם, בדבר הזה. אמר לי מי יהודי אחד, היה לו הרבה כסף, הרבה מאוד כסף. יהודי יקר מאוד. לא אריך בפרטים, הרבה כסף. הביא את זה מחוץ לארץ וכו' וכו', וסכום שיכל לשבת הוא ובניו בני בניו. יום אחד הוא נוסע, המשפחה שלו לצפון, חזק עבור יומיים, בא לבית שלו, מסתכל, רואה קבר. מה קרה? היה לו כספת באדמה גדולה מאוד, באו שם כמה אנשים שמבינים בעניינים האלה, עם טרקטור ועקרו לו את זה. מסתכל. כל הרכוש שלו היה פה, אין לו כלום. שום דבר. תודה על הסיפור הזה. כואב הלב. כעבור שבועיים נפגשנו. הוא אומר לי שאלה קטנה אליך. אנחנו יודעים ושומעים שהוא עושה הכל. בעל הבית. למה הוא עשה לי את זה? אם הייתי חי כמו אדם שנו, שמו עין ועקבו, הרבה עולם הפשע שלו. אבל למה אני מאמין? למה הוא עשה לי את זה? מה? זה כסף מיותר?
המון כסף. אתה עושה בזה אולי מצוות גם כן, ככה התקרב. מה אני הייתי אמור להגיד לו? אין לי תשובה. אמרתי, בוא עולם, יהודי בא אליך בקדש שאלה, אז אולי ניתן לו איזה אור מסוים ש... מה ניתן לו? הוא תגיד לי שאלה קטנה, היית אתה במשפחה שלך בצפון, כן. שמה, צפון זה מי שיודע, זה לא כמו המישור, מישור החוף, זה הרים מסורים. תגיד לי שאלה קטנה אליך, אתה זוכר אולי, נסעת אתה וכל המשפחה שלך שמה, וכמעט הייתה תאונה, תזכור. הוא מסתכל, אוי, נזכרתי, אומר לי, מה נזכרת? אני נוסע, ואני לוקח טיפה ימינה, לא שמאלה, לא צמוד, כביש צר, בא ממול מסעית גדולה, מולי, אבל במהירות, ובדיוק זה, סיבוב. וראיתי את הסוף מול העיניים, ולא יודע מן השמיים, טיפה בדקה האחרונה, שבריר של שנייה, ימינה, הוא נטע שמאלה, התחככנו, אני והוא, התחככנו. ירדנו מהרכב, לא בטענות, חיבק אותי, ובכינו רבע שעה אחת. בכינו, אני באותו אחד שהוא היה, חבר קיבוץ שם בדר הצפון. זה היה. זה הסיפור שהוא נזכח. בוא תגיד שאלה קטנה לך. מה קורה חס ושלום? חס ושלום אם היית הולך מהעולם. כסף היה נשאר כאן. מה היית אומר? אני מעדיף שיקחו את הכל ואני אשאר כאן בעולם הזה. אז המלאכים צעקו בשמיים, בוא נרחם עליו. בוא נרחם עליו. אנא השם מלפניך, תעשה לו פדיון נפש. איך? איך? צער. ניקח את הכסף. זה לרעתך על טובתך. רק ככה שמע את זה, קם אליי. ואומר, חזר לעצמו טיפה בהבנה להביט. היה לי עוד מקרה כזה במקום אחר, גם סיפור דומה, ואותו תשובה הייתה. ואותו, מי שיסתכל ויראה אותו תשובה, סיפור דומה לזה. שתי מכירים, כנראה זה דבר שזה עובד. אדם שמאמין בבורא עולם, תגיד תודה, תודה על מה שאין. כי הוא בעל הבית. השם נתן והשם לקח, אם הוא לוקח, אז הכל טובה. זה אמרה לאמנו חדשה. הייתי מוזנחת. נראית לו טוב. אני להרקות. לא הסתכלו עליי. בכלל, אני לא בעניינים. עשיו גם כן. מה עוד? תודה לך על זה, בוא עולם. כי מזה יצא שזכיתי להביא לעם ישראל רוב שבטים. אם אתה פונה אליו, ידבר, זה המתנה. שאתה יודע שהוא בעל הבית. תסתכל, כן, תסתכל לו. לקח הדברים, שיקח. אם הוא לוקח, תודה שהוא לוקח. אנחנו אמרתי לו, לוקחים בערב כיפור, לוקחים כסף, ככה לוקחים עם ישראל, לקחת כסף, ממון. חליפתי, תמורתי, כפרתי, ראשי תיבות חתך אגב, כן, זה לא סתם מילים נאורים. זה, סובב תיבות פותח את ידיך, חליפתי וחי, תמורתי, כפרתי, סובבים, תלך לצדקה, תחלק, תיתן לצדקה, ואין לך לחיים טובים ושלום. ככה עושים, אז אתה מצטער על דבר שנקח לך, המעשה שאולי כבר נאמר, וכדאי עוד פעם להזכיר אותו. היה בחור שבא לרב קניבסקי. אתה יודעת כמה זה מחזק. מחזק את הסיפור הזה, מחזק. בחור בא אליו, כבוד הרב, אני בן 30 ועד, יש לי בעיה במה? בחור מצוין, בחור לב טוב, לא חסר לי כלום. אבל בשידוכים רואים אותי בורחים. לא, בורחים. רבע שעה סליחה טעות הולכים. שנים ככה, למה? הרב רואה פה, אומר לו, פה יש לי פה צלקת, מי למעט למטה? צלקת של סכין. צד שמאל מצוין, כמו תפילין. צד ימין, ימין השם רומה. רואים צד ימין, בורחים. הרב, מה אני אעשה? מה, חצי פנים? אני רוצה לבנות בית, בית בישראל. הוא סיפר לו איך קרה לו. למה קרה לו? אמר לו, רב חיים צחק, יש לך פגישה שבוע עם איזה שידוך? כן, עוד יומיים. תספר לה איך זה קרה לך. נספר לה, רואים אותי בורחים, נספר לה גם כן? תספר לה. אין. הוא אמר ככה. נפגשתי בחורה, באיזה מקום מכובד,
הוא יושב, הגיע בחורה צעירה, צעירת שמיים, יחיית ידירת טוב. אתה, כן, שלום, בבקשה, התיישפה. היא רק ראתה שזה השם שלו, כן, זה השם שאמרו לה, הסתכלה על הצד שלו כבר, פני אני הוא, עניין לי הרקות. אמר לה, תראי, קוראים לי כך וכך, את רואה מה שלי פה? וואו, מי לו גם עושר רואים. מה אני אספר לך, אמר לה? שבי סיפור, זה תראו את פגישה ראשונה, פתיחת היכל. אני אספר לך סיפור. סיפור לא בורחים. לפני כמה שנים, הלכתי לכותל בירושלים, הולך לכותל. ואני לבד נמצא ואני הולך לכותל, לפני העתיקה יש שם, נקראת שכונת מוסררה, שכונת מוסררה בדרך. באחד הרחובות אני הולך ואני רואה משהו מוזר, הוא מספר לה, בחורה רצה, בורחת, מנשפת, ומישהו אחריה רודף אחריה. אני מסתכל, ערבי רודף אחריה, בת ישראל. מה עשיתי? לא אמרתי לו, אכפת לי. ניגשתי ביניהם, שמתי לו רגל, הוא נתקל ונפל ברצפה, בינתיים היא ברחה, והוא קיבל מכה, וקם עלה את המכות. נאבקים אני והוא. ואני גם נותן לו ונותן לי. והוא הוציא סכין שהיה לו, עולר, שיסף אותי פה. מה זה? טוב שלו בגרון. באה המשטרה, ולקחו אותו לבית סוהר, ואותי לבית חולים. זה קרה לי. שומעת, ככה מקשיבה, מתי זה קרה לך? איזה שעה כך וכך. מה, זה אתה? אומרת לו, אומר לה כן. זה אתה? אומר לה כן. אתה יודע? אותך אני מחפשת. את אותי למה? בואו, אני אותה בחורה שהצלת אותי. הלכתי בתי חולים, לא אמרו לי איפה אתה נמצא. הקראתי בעיתון. אותך אני מחפשת. זה אתה? מסתכל עליה, זה את? אומרת לו, מכאן הרי את מקודשת לי. זה הכתר שלי. הצלקת שלך הציעה את החיים שלי. מכאן לחופה. אז הוא הבין שהרב אמר לו, תספר לה. אולי, בלי הצלקת, בכלל, לא, הרבה סיבות להגיד שלא, היא לא הייתה רוצה או משהו אחר. הצלקת! זה הכתר. יהודי מאמין בבורא העולם. לקחו לך משהו? נתנו לך. נתנו לך, אין לקחו לך, נתנו לך. באה רבקה ואמרה, הפעם עודת השם. אני מודה לך על מה שלא הבאתי לי כמו כולם, זה קירב אותי אליך, התברך. זה אומרת הגמרא. מזמן שנברא העולם, לא היה אדם שאמר תודה לבורא העולם, כמו לאה, אמר תודה על מה שאין. לדעת. רבותיי, זה היסוד. הכל אבינו עליו השלום. הגיע מכלום. נשאר בלי כסף, בלי שום דבר. מהרצפה. הגיע לבחיר שבאהבות, אמה? לא להסתכל על מה שאין. אולי זה קירב אותו. ככה השם ניצב עליו. ככה עם ישראל צמח מלמטה עד למעלה. גם בקריאת שמע, בחושך השם הוא אלוקים. זה, אם אדם יודע ככה, אז הוא מאושר בחיים שלו. הוא לא בא בשאלות, בפתענות. פעם אחת אמרו לו, למה אתה זקן, אתה אמר חיימים, אתה בגיל 100 וכמה, אדמור גדול. למה הרבה נפטרים צעירים? אמר להם, תראו, הרבה שואלים את הקדוש ברוך הוא למה ולמה. שואלים אותו. אז הוא אומר להם, בואו למעלה בשמיים, אגיד לכם תשובות. אני לא שואל למה, אז אני נשאר פה. אני שואל, שם עולם הזה. אתה שואל למה? קבל תשובה, מקום שבוצע להפועה, רבותיי. כל אופן עצנו. דה, האמונה בורא העולם. על הכל, נגיד תודה לקדוש ברוך הוא, על מה שנותן, ועל מה שהוא נותן, מה שהוא נותן. אתה חושב שאין לך, זה גם הנתינה. יהי רצון, נעשה רצונו כרצונו. עובד דבר שלם, נזכה בקרוב לגאולה שלמה. כן יהי רצון ונאמר אמן. אחד מגדולי עולם בעם ישראל. עשה חיבור על כל הש"ס, חיבור עצום, קוראים לו המהרש"א. ענק, אדיר היה. אומר החזון איש, אמר עליו, אי אפשר ללמוד גמרא בלי מהרש"א. מהרש"א זה אחד הפירושים, הביאורים, על כל הגמרא, כל התלמוד בבלי, עשה משהו אדיר. אמרו עליו שהיה יושב, לא היה מסתפר אפילו, היה יושב ולומד, שעות ארוכות,
והיה קושר את השער שלו לבב, כן, לדקיר, כדי שאם ירדם, אז הוא יתעורר. ככה עוד דקה של זמן. אדיר היה מהרשה. סיפור עליו, בוא נאמר כוחה של תורה בדבר הזה. בעיירה שהוא גר שם, מהרשה עליו השלום, נפטר אחד מהקהילה שהיה מאוד רשע. יהודי שהיה מוסר לגויים מידע נגד יהודים. יהודי שהיה פה מתבולל כזה, כן? כולם צנעו אותו נגד האחים שלו. אז הוא נפטר מהעולם. איך שהוא נפטר, כולם בוא, נרגעו קצת. חבר קדישה, שטיפלה בו, בסיפור שהיה, אחד החברים שם אמר, זה גופה, זה הלשון שלך, זה אף שלך, ככה, אתה איתנו בזטה. אז הוא רצה קצת, איך אומרים, כמו שאומרים, לא, טיפה להראות כמה שהוא היה רחוק מאיתם, לקח את האף שלו וקצת הוא ככה על קצת באף, כולם צחקו, בגופה, האף שלו נענע אותה, ובאוזניים שלו כן נענע אותה, ביזה אותו. טוב, נהיה הלוויה, קושי מניין היה שם. כעבור חודש, הוא בא אליו בחלום. אומר לו, תגיד לי, אותי ביזית. אתה אותי ביזית? אני קורא לך לבית דין של מעלה לבוא. מי אתה שתבזה אותי בכלל? הוא לא שם לב, קם בבוקר, ברכת כהנים, חלומות שהיה בדברו. למחרת שוב פעם, אני לא בא אליך פשוט, אל תעשה ברכת כהנים, אומר לו. אני לוקח אותך מכאן. אני אבוא לבית דין של מעלה, אני תובע אותך, למה אתה אותי ביזית? הוא כבר קם ככה ב... הרגיש לו טוב, חלום פעם, הוא אומר לו גם, איך את זה עליי, גם בקעת כהנים, הוא יודע שהוא עוקב הערב. מה למר עכשיו? בוא דרב, זה הסיפור. ככה, הוא רוצה את זה למעלה. אומרת, תגיד לו שאני הרב של המקום פה. אני גר פה, גם בית שלמה לא עזרו כלום. אם הוא רוצה, שיתבע אותך פה. תגיד לו, יום חמישי, בשעה 10, אם הוא רוצה, שיבוא לבית דין למטה פה, ואנחנו נדבר איתו. הוא סיפר אותו אחד, עוד פעם בא אליו. תשמע, אני פעם שלישית כבר, תראה, אומר לו. הרב אמר לי שהוא קובע פה, לא מקום אחר. אין בית דין של מעלה, יש בית דין של מטה. אם אתה רוצה, 50 שעה שתבוא לבית כנסת. אני בא. כאן בוקר, מה זה, זה... בתי משפט? מדברים? אמר לה, מה עכשיו כבוד? אמרתי לו, והוא הסכים לבוא. אין בעיה. מה עכשיו פסק? יום חמישי נעשה תענית, ונביא לעולם הזה את הנשמה שהיא טובעת. איך עשו? כולם באו אחרי תפילה עם תפילימות, כן, ושמו סדין. אמר עכשיו, ישב על ליד הטבע, לידו שתי גדולים, והנטבע עומד פה לידו, והגעת, הבלון זז. כולם פלא, נבהלו. תגיד, מה יש לך להגיד? דבר. הוא ביזה אותי. עשה לי ביזיונות. סיפר ברחבה, בחדר טהרה, במקום שיתאר אותי, עשה לי כך וכך. אז מה אתה רוצה? תובע אותו. טוב, תעצור. הוא אומר לו, מה אתה נתבע? כבוד הרב, תראה, אני אגיד לך את האמת. אני סך הכל, ידעתי שהוא אדם רשע. הוא היה מוסר. כולם מכירים אותו. אולי, אני יודע מה, לא אתייחס אליו בכבוד גדול. אבל הוא רשע מרושע, ילך בגיהנום, אז מה רוצה ממני? מה אתה אומר? אומר לו, סליחה, כבוד הרב, אגיד לכם, מי אמר שאני רשע? מה הוא מחליט בכלל? איפה אתה נמצא? אגיד לכם, אומר. הגעתי לשמיים. הגעתי למעלה, אתם צודקים כולכם, מכירים אותי, אני לא דופר צופי. למעלה, הו-הו. היו לי חבלות, חבלות של עבירות. מלאכי חבלה, חיכו לי שש ספר, ככה אמר, חיכו לי כולם. הגיע פה אחד ש... והנה הוא אומר להם, הוא מספר בכל רב, בכל הקהל בוכה. אמרו לי בשמיים, תראה מה יש לך פה, לפי הקטגורים שלך, זה לא גיהנם אחד, זה גיהנה גיהנום תהיה. ורוצים סוג על הפסק דין שאני אלך ולא אחזור, פתאום, מלאכת קפץ, תעצרו! מה יש? סיפור עם סיפור. האדם הזה היה פעם בגיל 22-3, צעיר, הלך ליד חוף הים,
ושם ראה מישהו טובע במים, טובע. והוא קפץ למים עם השעון זהב שלו, מכסף, לא אכפת לו כלום, קפץ וציל אותו. אותו אחד ניצל, תודה רבה לך, הצלת אותי. לא אחד גדל, נהיה גדול בישראל, נהיה תמיד חכם גדול, הקים בית. אז כל המצוות שהוא עשה, אני שותף איתו ביחד, שותף, כי הצלתי אותו. עשו חשבון עבירות המצוות, אני זכאי. אתה חושב שאני רשע? מי אתה תשפוט אותי? אתה יודע מה עשיתי? לכן הוא ביזה אדם גדול. שבוא למעלה. לא היה עזב אותו. אמרו, אתה שומע? סליחה, לא ידעתי, אני מבקש סליחה ממך, ככה וככה. טוב, לא שמע, אמר שעצמה. בוא תראה, חבל, למעלה מספיק של אנשים, כן? בוא תעשה דבר, אני מוכן ללמוד בשבילך שנה שלמה להגיד קדיש, קדיש עליך להגיד. ללמוד בשליות עליך, ורק ותיוותר לו. תמחה לו. מסכים, מסכים, כן? נו, נגמר הדיון, הסדין התנענע, והכל הרב חזרה. כל הקהל הרעד. קודם כל, מה דולו של הרב? אבל אם אתם רואים מה עושים? קודם כל, לא לזלזל באף אדם. לא לזלזל אף אדם. אבל מה שהוא עשה, אתה רואה? הוא לא עשה איזה מצווה גדולה מאוד, מה אתה מזלזל בו? שנית, הוא כוח המערשה. שיכל להוריד העולם הזה, תובע מלמעלה. כאן אני, בית דין, מה אתה קובע? אני פה קובע. אז הוא מה היה אמר שעליו השלום? שיכל להוריד העולם הזה, נשמה מלמעלה, כאן תתווה וכאן חיפר לה. זה כוח הדורה, אדם יכול להגיע. היא רצון זכות המערשה. תראה, כל ישראל, נזכה בקרוב לגולה שלמה. כן, היא רצון ונאמר אמן.